ערב שבת שלום, אחים יקרים, יהודים יקרים, אחיי ורעיי, בני ובנות ישראל הקדושים, השם מלככם יחיו. מקובל ממורנו הבעל שם טוב הקדוש, שבימות המשיח יהיה יהודי שירוץ אחרי רב ביום שישי כשהרב יוצא את העיר לשבת במקום אחר, והיהודי שאל אותו, רבינו, איזו פרשה השבוע? והרב רואה יהודי עודף אחריו, אז הוא מסתובב ושואל אותו, יהודי, מה השאלה שלך? והוא אומר, הרב תופס אותו מתנשם ושואל אותו, מהי פרשת השבוע? ואומר לו הרב, כלום חושב אתה שאני בעל רוח הקודש? מנין לי לדעת מהי פרשת השבוע? ובכן, אנחנו בערב שבת הגדול, ערב שבת הגדול, השבת שקודמת היא לפרשת חג הפסח הקדוש, שבו בעזרת השם נעלה ונראה ונשתחווה לפני הדרת קודשו של השם יתברך, בהר הקודש, במקום המקדש, בקודש הקודשים, אמן ואמן, אמן, כן יהי רצון, שנזכה בגופנו, אבל קודם לכן וביחד עם זאת, שנזכה בליבנו, אמן, כן יהי רצון.